18-10, לא? כמה זמן היתרון נמשך? כמה פייזים? עוד שהם מתפסים על ההגנה. מאוד תמיד. יתרון בערך זה מה שהם צריכים ללכת. 10 מטר רחוב, אני חושב שם לדבר הספורט. טאפ שיקפוץ לחשב עליו חזרה. למה לעשות זה? דדבול.
יאללה תל אביב, קדימה! עכשיו רדוס. צריכים רק טריי. סגרתם את הסוגים שבת עכשיו שקיבל את הגיעות הזה? איזה סוגים כאילו? כאילו יצאת הביתה שקיבלת אישום מיוחד עכשיו? למה? אתה עושה שבודות? אתה עושה חמשו של מרזל? אלא אם כן יש לי משהו ממש ממש מיוחד. עומד להיגמר הבטריה. זה על האדום. מחברת שלי, אני יכול להגיד. כמה יש לך? ממש כאילו מעביר.
מחליף את הכרטיס עיקרון יום. כל יאללה טובוביץ', במקום לעשות... זה אותו בטריה, אתה מצא בטריה שלו. אה, באמת? לדעתי.